אני מבקש מחילה שאני מדבר בעניין הזה, אבל אין לי ברירה כל כך, כי הלב שלי שותה דם שאני שומע את הדברים המוזרים. מי שמבין קצת בעניין של גלגולים ונשמות ועיבורים וכו', ולצערנו הרב אין הרבה אנשים שמבינים בזה בדורנו, יודע שהדברים לא כפשוטן, וצריך להיות חכם גדול בתורת הקבלה בכדי להתעסק בזה. מפרסמים עכשיו בווייז, בלא יודע, בוויינט, בלא יודע איך קוראים לזה, מעשה בנער אחד, תקשיבו לי, שרעד לו הגוף והזיע וחווה איזו ש... אין לך מה לעשות, זה אני, חתכו אותי, מה אתה עכשיו? כולם פה חתוכים השבוע, מה זה? שתי אצבעות! שבר, שבר. שבר! זה שבר תחת שבר. לא, זה הלכו לשבור שבר. זה שבר גאולי. כנס, כנס. כנס הרב. כל הילד לא מרגישה טוב, כל התלמידים. בואי, בואי. בוא, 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 כנס. בקיצור, החליט רב אחד. כן, כן, כן. החליט רב אחד. שהוא ייקח את הנער הזה, בן 15, דרך אגב, תדעו, שמבחינה חוקית... המוצפי נראה לי גם מדבר על זה. אני לא מדבר בשמות, זה לא מעניין אותי. מבחינה חוקית אסור לעשות את זה, אבל זה לא משנה, כי את מי זה מעניין? ואם אפשר עכשיו, בימים דחופים אלו, להכניס את עם ישראל לפחד, ומה? וישרפו אותך, ומי ישרוף אותך? הרב אלישי והרב עובדיה ועוד אחד, הוא לא ידע שקראו לו הרב אוזנר, אז אני רוצה להגיד לכם, המצב חמור מאוד. מיליון צפיות להסכים למות. מיליון צפיות להסכים למות. כי הוא אומר, הילד הזה, אומרים לו, הוא לא אומר כלום, אבל אומרים לו, וגם תרגמו את זה לצרפתית כמובן. מאיפה אני יודע את זה? מהצרפתים. באו להגיד לי, מה הרב אומר? צילמו אותי. ממיטת חולים, מה אני אומר? אמרתי להם בעתות כאלו, שעם ישראל נמצא תחת אש אויב. מה? אומרים שעם ישראל דינו למות? שוגעים. כולם צריכים ללכת לבית בגמזו, לא, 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 לא. מעדיף שלא, נשים כלבים שם, שאף אחד לא ייכנס. אבל אני אומר לכם, תשמעו אותו מה אני אומר לכם. הייתכן כדבר הזה, שבמקום שיודדו את עם ישראל, שיעשו כנישת אחדה, שיתחברו חבורות, שיאהבו אחד השני, שיקבלו על מלכות שמיים, קבלת על מלכות שמיים באהבה, ויתחברו זה עם זה, במקום זה מה עושים? יושבים ובצורה מלומדת, שאני לא רוצה להתנצח עם אף אחד, אבל יש לי מה להגיד, בצורה מלומדת איך מסבירים, בעצם הוא ראה להבות, והלהבות שהוא ראה, זה מה שעתיד לשרוף אתכם. והולכים למות לנו פה, וצבא הגנה ללא יודע מה הולך ביומיים מושמד. וכל הכבוד לעם ישראל, בראבו, מיליון צפיות, אתם יודעים מה זה אומר? שמיליון אנשים מחפשים שמישהו יגיד להם תמות. לא, זה רואים את זה בכללי, זה לא מה שהם הסכימו. רבנו, שאתה שומע שעה ו-40 דקות. אני גם ראיתי. מה זה אומר שאני... זה נכנס בתוכך. זה פורסם גם בפייסבוק. תקשיב. אתה לא מאמין לזה אבל. זה מחלחל... הרב, תקשיב. זה מחלחל... זה מחלחל בתודעה של האדם ששומע. האוויר הזה, שהוא אוויר מלוכלך, נכנס בתוך המוח של הבן אדם ובלב שלו ומזהם אותו במה? בשנאת חינם. למה אתה מפחיד אנשים? בשעה שבאמת אנשים מתים ברחוב, זה לא בדיחה. למה אתה עושה את זה? מה תרוויח מזה? אני אגיד לכם. יותר קל לשלוט בקט של פחדנים מבקט של אנשים חופשיים. הרמב״ם הקדוש אומר, בשער הגלגולים, שהאופן היחידי שבאמת האדם עובד להשם יתברך, זה שהוא חופשי
מכל ענישה. תגיד לבנונם, הכל מותר. תעשה מה אתה רוצה. עכשיו תראה אם הוא רוצה לעשות רצון השם. אבל כשבנונם מחובר במידת החסד, במידת הרחמים, במידת האהבה, תגיד לו מה שאתה רוצה, הוא מחובר. מה תגיד לו? מה תמכור לו? אברהם אבינו, מה היית נותן לו? זהב, כסף, ראית מה הוא אמר להם? לשתוש את זה מסרוך נעל. לא רוצה ממך, לא רוצה ממך כלום. למה? מי אתה? שתלך להגיד, אני השארתי לאברהם? רק הקדוש ברוך הוא מאשיר את אברהם אבינו. זה אמת ויציב. אז בימים אלו תקשיבו לי טוב. תלמדו דברים משמחים. תשבו כמו שאנחנו נשב תכף, מי שרוצה להצטרף איתנו עם הבחורים הקדושים, נעשה קצת מוזיקה, נשיר שירים להשם יתברך, נתחבר באהבה ואחווה ושלום ורעות, ובזכות הדקנישת החדה אומר הזוהר, חיבור אחד של אנשים מתודעה של אהבה ואור, יש גאולה. החיבור הזה זה הגאולה הפרטית. הגאולה הכללית רבותיי, תניחו את זה לבורא עולם, הוא יודע לעשות את זה יותר טוב מאיתנו, אנחנו לא צריכים להסביר לו מה לעשות, העולם שלו, איך כתוב שמה? תן לו משלו, שאתך ושלך, שלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.